שאלות לגבי ה... העבודה המנטלית. המחשבה זה אני, ואז לשאול ללא מחשבה מי אני. אחרי זה זה יכול להיות, ככל שתהיה ראייה של המופשט, איך שהמחשבה מופיעה, ללא הדמיון, מי אני. ללא העתיד, מי אני. ללא זיכרון, מי אני. ללא סיפור, מי אני. ככה לתפוס את זה, כמו לדוג את התמונות השקופות, הריקות, וככה להישאר במצב ה... טבעי שזה דממה מוחלטת של עצמכם, שזה אתם. כן? בהיר? זה יתבהר עם היום יותר ויותר. פה יש שואל את המהרג' הוא אומר הכל נראה כל פשוט וקל, אך אין זה כך. לפעמים שורה עליי המצב הנפלא של שלווה מאושרת, ואני מביט ותוהה. באיזו קלות זה בא, וכמה אינטימי זה מרגיש, כל כך שלי. במה הייתי צריך להתאמץ כל כך בשביל מצב שהוא כל קרוב להשגה. הפעם הוא בוודאי יישאר. אחד מהרה הכל מתפוגג ומשאיר אותי טועה, האם הייתה זו טעימה מן הממשות או רק עוד סטייה אחת? אם הייתה זו הממשות, מדוע היא נעלמה? ייתכן שיש צורך בחוויה מיוחדת שתקבע אותי, תקבע אותי אחת ולתמיד במצב החדש. ועד לבואה של החוויה המכרעת, משחק המחבואים הזה חייב להימשך. מהרג' עונה לו. הציפייה שלך למשהו ייחודי ודרמטי, לאיזו התפוצצות נפלאה, רק מונעת ומעכבת את מימוש עצמיותך. אינך צריך לצפות לפיצוץ, כי הפיצוץ כבר התרחש ברגע שנולדת. כשנוכחת שאתה הוויה, ידע, רגש, אתה עושה רק טעות אחת. אתה מחליף את הפנימי בחיצוני ואת החיצוני בפנימי. מה שמצוי בתוכך אתה חושב שהוא מחוץ לך, ומה שבחוץ אתה חושב שהוא בך. הדעת והרגשות הם חיצוניים, אך אתה חושב שהם אינטימיים. בעצם יש בלבול. המחשבה ובעצם הרגש, התחושה, הם חיצוניים, וזה נראה שזה הדבר האינטימי. הדבר שהוא הכי אינטימי זה השקט בהדממה המוחלטת, שזה הטבע של כולם. וזה בעצם נראה כלא קיים, בלתי ניתן להשגה, וזה משהו שצריכים לעשות בשביל לחוות אותו. כן? רק אי אפשר לעשות שום דבר בשביל לחוות דממה מוחלטת, כי כל עשייה זה תנועה במחשבה. כן? ובעצם כל מה שנדרש, זה או למקד את תשומת הלב על הדממה שלא משתנה, רק אם לא חווים את זה אי אפשר למקד את תשומת הלב על זה, או להתחיל לחקור עם המחשבה זה בכלל אתה. האם המחשבה היא בכלל דבר ממשי? האם בכלל המחשבה מתקיימת? או זה רק דבר דמיוני שמתעתע, מופיע ונעלם, רק לא ממשי. הוא לגמרי חיצוני. ובכלל אמונה זה דבר חיצוני. כי אמונה זה לא דבר שהוא בכלל אוריג'ינל, זה לא דבר שהוא מקורי. הוא הכל מושאל ממשהו חיצוני. שמעתי את זה, קראתי את זה, אמרו לי את זה, והאמנתי שזה זה. כל אמונה זה לא משנה. בין זה איך משפחה צריכה להיות, איך אחים צריכים להתנהל, איך כן משקרים, לא משקרים, כן בוגדים, לא בוגדים. כל הרעיונות האלה הן דמיונות שם. אין כללים ואין חוקים. הכל התודעה המציאה,
וזה נראה כל כך אינטימי ושלי, שבעצם זה לגמרי חיצוני. הדבר הכי אינטימי והכי ממשי ואמיתי, את זה כבר שכחתי, שכחתי מי אני. לכן כשמחשבה תופיע, המחשבה זה אני, תצהירו אפילו, הנה, מחשבה זה אני, תסתכלו על זה. אז תשאלו, ללא המחשבה הזאת, מי אני? תישארו שקטים. ככל שתשאלו על כל מחשבה שמופיעה, בעצם, ללא המחשבה הזאת היא מי אני, וללא הרעיון הזה מי אני, וללא העדפה הזאת מי אני, וללא השיפוטיות מי אני, בעצם אתם עצמכם נשארים, כי זה מנקה, מסיר את האשליה שבכלל יש אני כישות נפרדת. המחשבות והרגשות הם חיצוניים, אך אתה חושב שהם אינטימיים. אתה מאמין שהעולם הוא אובייקטיבי, בעוד שהוא אך ורק השלכה מתוך תודעתך. כלומר, העולם האובייקטיבי הוא רק השלכה במחשבה. זהו הבלבול הבסיסי ושום פיצוץ חדש לא יתקן אותו. עליך לחלץ את עצמך ממנו בעזרת החשיבה. אין כל דרך אחרת. וזה אומר בעזרת החקירה, בעזרת השאלה. בגלל זה כשאנשים אומרים, העבודה הזאת היא יותר מדי מנטלית, הם בכלל לא מבינים מה זה אומר. הם לא מבינים שהבלבול הוא בחשיבה. הם לא מבינים שהסבל הוא כתוצאה מהזדהות עם המחשבות. באמונה שהן אמיתיות, הם לא מבינים שבכלל כל העולם האובייקטיבי מוקרן במחשבה. כלומר, החשיבה היא הדרך היחידה בעצם לצאת מהבלבול, לצאת מההזדהות, אז בעצם המחשבה מתירה את עצמה מהאשליה שהיא אמיתית. כן? המחשבה מתירה את עצמה מהאשליה שהיא אמיתית. כן? זה אשליה מתירה את עצמה מהחלום. ואז מה שנשאר זה הדבר האמיתי שזה את עצמך כדממה מוחלטת. חווית את השקט ברגע אפילו? לא יכולה להכחיש שזה לא חוויה ממשית. כי לא דמיינת את השקט, אי אפשר לדמיין אותו. כל דמיון מופיע כתמונה מנטלית בתוך אותו חלל של שקט שהוא חסר גבולות. מה? ראית? מה? הבנת? אני אמרת את עצמי כרגע, תפסיקי להבין מה לא... לנסות להבין מה את לא מבינה, אז... בהתחלה, כשאין מרווחים של שקט מספיק, מה שקורה זה כמו המחשבה אומרת, זה הכל אני בתוך עולם המחשבות, אני לא מצליחה לצאת מזה, נכון? אז היא אומרת, אני בלופ, אוקיי? נילה, תמשיכו עם הלופ הזה, באיזה שלב פתאום אתה חווה שיצאת מזה, כי אתה מחוץ לזה. השקט המוחלט שזה מי שאתם, הוא מחוץ למשחק המנטלי המחשבתי, הוא מעבר. השקט הוא לפני כל מחשבה, מאחורי כל מחשבה, מעבר לכל מחשבה. אין לשקט שום מערכת יחסים עם מחשבה, ולא רק זה, הוא לא מודע למחשבה. שקט מודע רק לעצמו בעצמו. יש ידיעה עצמית שזה זה וזה אני, בלי לחשוב את זה. אחרי זה המחשבה יכולה להופיע ולהגיד, אני השקט. רק המחשבה חושבת את זה, השקט לא חושב. הוא חסר חשיבה. ובשקט הזה יש חופש שהוא מוחלט ולא מושפע. ואז מגלים שבכלל אני לעולם לא נולדתי ואני לעולם לא ימות. ושום רעיון הוא בכלל לא שלי, כי אין לי שום קשר אליו, כי אני השקט המוחלט, שלעולם לא זז ולא משתנה. הוא היחידי שהוא ממשי, והוא חי,
וקיים לא כישות, כהוויה. זה לא חי כמו שאנחנו מכירים כגוף, כגוף, כי זה חסר גוף, חסר צורה, חסר שם, חסר מחשבה. רק זה החיות עצמה. אז הוא שואל אותו, איך אני יכול לחלץ את עצמי בעזרת החשיבה? כשהמחשבות שלי באות והולכות כחפצן, איך שבא להם. הפטפוט האינסופי שלהם מפריע לי ומתיש אותי. הוא עונה לו, התבונן במחשבותיך כפי שמביטים בתנועה ברחוב. אנשים באים והולכים. אתה מודע לכך, אך אינך מגיב. בתחילה זה לא קל. אחרי תרגול מועט תיווכח שדעתך מסוגלת לתפקד ברמות רבות בו זמנית וביכולתך להיות מודע לכולם. אם יש לך מניע אישי ברמה מסוימת, תשומת ליבך נתקעת שם ואינך מודע לכל הרמות האחרות. בעצם הוא בא ומסביר, כשאתה מתעניין במחשבה מסוימת, כל המיקוד מצטמצם, ואז זה בעצם כל עולמך, אתה לא בעצם מודע, אתה לקוד בתוך זה, כן? במקום להיות לקוד בזה, תתחיל לשאול שאלה, תתבונן בזה, וכמו תתרחק, תתרחק, כי השקט הוא בכלל מעבר לזה. כן? אז השאלה מאפשרת לצאת מזה. השאלה מאפשרת לא למחשבה, אני לא להצמד ולנוע לתוך החלום ולאבד שם. מאופנתים לגמרי בחלום. השאלה מאפשרת לצאת. ככל שאני אשאל, ואנחנו נתמקד היום בדמיון זה אני, ללא דמיון מי אני. או כשמחשבה תופיע, ללא מחשבה מי אני. כן? זה קיצור, כי אפשר המחשבה זה אני, ואז ללא מחשבה מי אני. לפעמים זה עוזר החזרה ולמלא קצת יותר את החלל עם המחשבה, ואז לשאול ללא המחשבה מי אני. ואז יכול להיות שהתודעה שקטה. וככל שהיא שקטה, השקט מגלה את עצמו. זה כמו פום, נפתח. אל תיאבק בזיכרונות ובמחשבות. נסה רק לכלול בשדה תשומת לבך את השאלות האחרות החשובות יותר, כגון מי אני? הוא הולך, איך קרה שנולדתי? מאין צץ היקום שמסביבי? מה ממשי ומה ארעי? מה אמיתי ומה זמני? מה חולף? ומה הכי חולף בחוויה של כל אחד? מחשבות מופיעות נעלמות. אין דבר יותר זמני וחולף מאשר מחשבה. כן? אף אחד לא יכול אפילו להחזיק מחשבה אחת באופן רציף. למה? כי המחשבה מופיעה, גם אם הוא יחזיק במחשבה אני, זה אני, השלימה את עצמה, ואז עוד פעם, אני, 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 אין לזה רצף, זה לא יהיה אני, אם תנסו במחשבה להחזיק את זה, זה יהיה עם האוויר. למרות שאתם לא מדברים את זה, המחשבה והפרנה של הנשימה הולכים ביחד. אתם לא תצליחו להחזיק אני רק במחשבה באופן רצוף. זה יהיה ארוך אולי קצת יותר, ואז היא ייפסק, ואז תתחיל עוד פעם. זה יהיה ארוך, ואז היא ייפסק. כן? כלומר, זה כל כך זמני, שאי אפשר אפילו לאחז במחשבה אחת באופן רציף. כי למחשבה אין רצף. וזה עוד הוכחה, שמה שקיים הוא רצוף. וזה תחושת הקיום של עצמכם.
לא כאני אישי, עם הסיפורים שלי, והאמונות שלי, והרעיונות שלי, והדעות שלי, והעדפות שלי. לא, זה הכל מחשבות. כי מי שאני הוא רציף, וברצף שהוא לעולם לא נקטע, מופיעה מחשבה שהיא מתחילה, נמשכת לזמן מה ונעלמת. ואז מחשבה אחרת מופיעה, נמשכת לזמן מה ונעלמת. ולפעמים זה כל כך מהיר. מופיעה נעלמת ואחרת מופיעה נעלמת ואחרת מופיעה נעלמת. ובגלל שהן מופיעות ונעלמות כל כך מהר, שיקופית אחרי שיקופית, נהפך להיות אשליה שלתודעה יש רצף ממשי. ככל שמתבוננים וחוקרים ושואלים שאלה, קוטעים את הרצף שלא קיים מלכתחילה. ואז מה שרצוף, שתמיד קיים ונמצא, מגלה את עצמו. לעצמו. וזה אתם. זה העצמי. זה לדעת את עצמך. אני שמה לב שהבנת. אני חושבת, בסוף החקירות, המחשבה באה כל כך מהר, עכשיו לדבר אותה, זה לוקח עוד המון, כאילו, כבר באה אחת אחרת, אבל אתה אמרת לעשות את החקירה, זה מסך קרה, זה לוקח המון זמן לדבר אותה, כבר יש, כאילו הרימה של מחשבות מאחורה, שגם רוצות שאני אדבר אותה. אוקיי, תני דוגמה, בישיבה האחרונה? בבוקר, כן. בבוקר זה היה תרגול קצת אחר, נכון? אז בתרגול בבוקר, איך זה היה? אמרת, מחשבה באה מהר. תני דוגמה. מה התרגול היה, את זוכרת? אני מפחדת. כן. זאת שמפחדת, זאת לא משנה. אוקיי. ואז באה מחשבה, אני אמורה לנסוע לשם, אני אמורה לנסוע לשם. זאת שמורה לנסוע, זה לא משנה. תוך כדי שמחשבתי זה כבר בא, כבר יש עוד מחשבות. שאלתי אם בכלל זאת האמת? גם את זה שאלתי, כן. כי אם אני הולך, אני אמורה לנסוע, ואני שואל האם זאת האמת, ועכשיו לראות שכרגע את לא אמורה לנסוע, לא? כי נדדת לחלום, לדמיון. ואחרי זה את יכולה לשאול, אני נוסעת, האם זאת האמת? מי באמת נוסעת? המחשבה או הגוף? נוסעת. או הגוף. מה? מי נוסע? המחשבה נוסעת. המחשבה או הגוף? אף אחד. אוקיי, באותו רגע אף אחד. ונניח, גם אם אני מדמיין שאני חייב לנסוע, אני יכול לראות שזה הגוף. והמחשבה לא נוסעת בכלל. היא לא צריכה כלי רכב. היא לעולם לא נכנסת לרכב. היא דבר מופשט. מחשבה זה דבר מופשט. לא נתפס דרך החושים. אין לו שום קשר לאובייקטים שאנחנו מדמיינים. ואז כבר מתחיל להיווצר הפרדה בין המחשבה לבין הגוף הפיזי, בין הסובייקט לאובייקט. ברגע גם שאת חובה את מי שאת, אני חייבת לנסוע אם זאת האמת. אני אי פעם נוסעת אם זאת האמת. אני בכלל משתנה אם זאת האמת. כי בחוויה זה שאני לעולם לא זז. אני לעולם לא משתנה. וזה החוויה של כולם. הם רק מדמיינים שהם המחשבות שהם בתנועה וחולמים. שיש להם זיכרונות ויש להם דמיונות. שיש עבר ויש עתיד. אז לא מפסיקים. מאפשרים להם לעלות ופוגשים אותם עם שאלה או עם שאלות. חוקרים את הדמיונות. לנסות להפסיק אותם זה אומר שהם נראים כל כך אמיתיים שאני לא רוצה לחקור אותם. ככל שאני אראה שהם לא אמיתיים, אני לא אנסה להדחיק אותם, לעצור אותם. ככל שאני מתנגד למחשבה, היא באה בכוח יותר גדול, היא דוחפת. כן, כי אי אפשר לעצור משהו שנראה אמיתי. גם אף אחד אף פעם לא הצליח לעצור שום מחשבה.
אם לא שמתם לב, היא מופיעה. היא לא שואלת, היי, סליחה, אפשר להופיע עכשיו? לא, היא מופיעה. ואחרי שהיא הופיעה, רואים אותה. היא מופיעה, ואיתה היא מביאה שהוא רגש, והרגש כמו נתקע בתוך הגוף. בסדר. ואז, ואני, בימים האחרונים, יש לי הרבה כאבי ראש. יופי. כן, זה תהליך של ניקוד. משהו מתחיל לעלות בפני השטח. אז אולי זה עוד רובן. פתאום מתחילה להיות עבודה. עכשיו, בגלל שהם הולכים זה נראה כאשליה שהם הולכים במקביל. הגוף עוקב אחרי התודעה, והתודעה משפיעה על הגוף, ואז בעצם הגוף משפיע על התודעה, נכון? יש פה לכאורה מערכת יחסים שקורית. מחשבה משפיעה על הגוף והגוף משפיע על המחשבה. למה? אם אני מאמין למחשבה, יש לי רגש פיזי, ואם יש לי רגש פיזי, המחשבה מתחילה, היא לא רוצה את הרגש הזה, אז היא בתגובה לזה, נכון? או יש לי איזה מחשבות מסוימות, שאפילו מתרגמות, יש כאב ראש. כאב ראש זה סוג של פחד, כן. כאב ראש זה לא סוג של פחד, זה תחושה שאת... המחשבה היא פוחדת מהכאב ראש. לא. ברגע שהמחשבה מקטלגת כאב ראש, ישר היא הולכת אצלך לזיכרון, ובזיכרון יש שם תחושה של כאב, כתוצאה מזיכרון של כאב יש פחד. אין כאב, מה שהתודעה קוראת פחד, זה רק דבר אחד, זיכרון של כאב. ומה שהיא קוראת הנאה, או מה שהיא רוצה, יש לה תשוקה להנאה, זה זיכרון של הנאה. היא רוצה עוד מזה. ואז היא נעה מזיכרון של הנאה, יש לה רצון להשיג משהו, היא מחפשת את האושר, וזיכרון של כאב גורם לה לפחד. אתה מדבר על המחשבים. כן. עכשיו, מה שקורה, ברגע שאת מקטלגת כאב ראש, ישר אסוציאציה של זיכרון של כאב, עכשיו יש לך פחד שזה לא ייגמר. זה הולך להישאר לנצח. זה אף פעם לא ישתנה. או, אם היא רוצה להפחיד את עצמה עוד יותר, היא אומרת, זה הולך להיות יותר גרוע. וככה היא בכלל מפחידה את עצמה. עכשיו היא מדמיינת את זה כי היא לא יודעת העתיד, לאן היא הלכה? בזיכרון. היא לא יכולה לדעת העתיד כי אין עתיד, היא רק מדמיינת מה שנקרא עתיד, על סמך זיכרון. אז ברגע שאת מקטלגת כאב ראש, כן? וזה לא את אפילו עושה את זה, כי את השקט שלא זז ולא משתנה. מי שאתם זה לא דיבור פנימי, זה לא המחשבות המנטליות. תתעוררו מהחלום הזה, שאתם זה שחושב, וזה הדיבור המנטלי, זה אתם. אז איך מתעורר מהחלום הזה? מתחילים לראות, רגע, זה שמדבר זה לא משאני, או זה שמדבר מנטלית זה אני, אוקיי? בלי הדיבור המנטלי, מי אני? תקשו לזה ככה. היום אני מעוניין שנתפקס על זה ככה. לא לחכות לזה תשובה, כשאתה שואל מי אני. לא. ואם עולה תשובה, זה לא הייתה בחירה שלך. אז, אוקיי, אני התשובה. התשובה זה אני. ללא תשובה, מי אני? משהו לי שהמחשבה היא כל כך המחשבה היא כל כך מבועלת, כאילו, אז מי אני, אז מה אני? כאילו כל הבסיס שעליו אני גדלתי כל החיים הוא... מוסס, הוא לא ברור מה הוא, ושזה גם מפחיד להיות במין חוסר שליטה ידיעה כזה. משהו להיאחז בי. אוקיי, אז זאת שנאחזת זו אני. בלי הזאת שנאחזת, או בלי האחיזה, מי אני? תני לשאלה לעשות את העבודה לבד. את לא צריכה לשחרר שום דבר. לא צריכה לעשות, חוץ מלהישאר עם השאלה, כל השאר קורה לבד. זה התהליך של ההתרה. והפחד ייעלם ככל שתחווי גם את השקט. כי כשתחווי את השקט כעצמך,
השקט הוא חסר פחד, את תזהי שזה את, אז זאת שמפחדת, זה לא את. אז תתייחסי אליה כילדה קטנה, שהיא מבוהלת, תגידי לה בסדר, אני רואה שאת מבוהלת, אני מאפשרת לך להיות מבוהלת, ובלי הבעלה מי אני. תאפשרי לה, לילדה הקטנה, לילד הקטן הזה, איך שאת רוצה להתייחס לה, תודה, להיות מבוהלת. היא בתגובה? אוקיי, אל תיבטי בה. מה, האם הילד שלך או הילדה שלך בתגובה את נותנת לה ביתה, יאללה לחם מפה? או אם היא מבועלת כי יש איזה שד דמיוני בחדר, את אומרת לה, את לוקחת אותה, זורקת אותה מהחדר? לא, את באה מדליקה את האור, אומר לה, אני מבינה שאת מדמיינת שיש פה שד, פה תראי, יש פה שד, היא אומרת, לא, לא, אין שד, מחבא את האור, הנה הוא חזר השד. אוקיי, את חוזרת ואת אומרת, אני מבינה שאת מדמיינת שיש שד, יכולה לראות שזה רק דמיוני, כן, וזה לא אמיתי. ככה תתייחסי לתודעה. ככה תתייחסו למחשבות שעולות. תעבדו איתם ככה. כל עוד אתם מתייחסים למחשבה כאויב, אז זה ייראה כל כך אמיתי, המחשבה תתקוף אתכם. רק מה זה תמונה? אז זה כמו לפני כמה ימים קראנו. גם אם תהיה פה תמונה של נמר, מה, כולנו נשב פה מפחד, נראה שהוא רגע, עוד רגע יקפוץ ויתרוף אותנו? זה תמונה מנטלית, קפואה, היא לא תעשה שום דבר. כל מחשבה שמופיעה היא תמונה מנטלית כזאת. אין שם נמה. המחשבה לא תטרוף אתכם. לא רק שהיא לא תטרוף אתכם, המחשבה לא יכולה לגעת במי שאתם. המחשבה לא יכולה לגעת בשקט, שזה הטבע של כל אחד. לכל מחשבה תתייחסו אליה כחלום. זה משחרר. כי אם יש לך, אם את רואה את הפחד ואת מדברת, אוקיי, את מפחדת, אני מבינה. כן, ילדה קטנה שלי שאת מפחדת, רק את רואה שאת מדמיינת? את רואה שאת מדמיינת? אז את רואה שהדמיון לא אמיתי? אוקיי, יופי. יופי, דברי אליה ככה. אבל אני אומרת, זאת, מה, אם את מדברת, הרי היא לא קיימת. כן, כמו רק, שאני אומרת, כן. אז מה, אז בשביל מה מדבר איתם? רק כל עוד היא נראית לך אמיתית, היא קיימת כאשליה. את לא יכולה לבטל אותה כל עוד את מאמינה שהיא אמיתית. זאת אומרת, אז להציף אותה... תאפשרי לה. את לא יכולה, כי זה יהיה מה התודעה עושה. היא מאמינה למחשבה ואז היא אומרת, לא, היא לא קיימת. ואז היא בתוכה אומרת, זה בלוף, זה שקר. אני מאמינה שהיא קיימת. אני לא יכולה לבטל את זה ככה. רק אוקיי, תראי שהיא מדמיינת, תראי שהיא דמיונית, את זה את יכולה לראות, נכון? ואז את יכולה לראות, להבין שכשאת מדמיינת בחלום, ואת מתעוררת מהחלום, זה לא אמיתי, ועשית אותה הגבלה. אוקיי, היא מדמיינת, רק דמיון זה לא דבר אמיתי, כמו בחלום. זה נראה אמיתי, וזה לא אמיתי. אוקיי, אז זה לא אמיתי. ואז, בלי זאת שמדמיינת, מי אני? עכשיו, יש אנשים שיש להם תמונות יותר, ויש אנשים ששומעים את הקול המנטלי יותר. אתם מזהים את ההבדל? ואז הוא אומר, אחד אומר, יש אנשים שאומרים, כמעט אין לי תמונות. יש לי בעיקר... דיבור, קול בראש שמדבר, ואחר אומר, יש לי הרבה יותר תמונות, ויזואלי. אני רואה את עצמי ואני מדמיין. אוקיי, שניהם זה אותו דבר. זה הכל דמיונות. זה הכל דמיונות. אז אם זה קול, הקומוניקציה בתוככם, תחקרו את הקול הזה. אוקיי, הקול זה אני. בלי הקול הזה, מי אני? אוקיי, הקול הזה... מדבר ומפחיד את עצמו. אוקיי, זה ילד קטן או ילדה קטנה שמדברת לעצמה. ישות דמיונית. אוקיי, אני מבין שהישות דמיונית מדברת לעצמה כי היא רגילה, זה מתוך הרגל, היא שכחה. היא מחפשת אותי. אז אני כאן, בוא נראה אם היא אמיתית הישות הזאת, בשביל שהיא תירגע. ברגע שהישות הזאת תירגע, בעצם... היא תנוח בתוכי.
אם היא לא תירגע, היא תצא החוצה, היא מחפשת אותי. אני השקט שלא משתנה, התודעה הופיעה מתוך השקט, שכחה את השקט, עכשיו היא מחפשת את השקט דרך החוויות והחפצים של העולם. רק מה שהיא חובה זה סבל, פחד, תסכול, חוסר, היא מבועלת, כל דבר מפחיד אותה, אם היא תאבד מה שיש לה, אם היא לא תשיג את מה שהיא רוצה, מה יקרה אם היא תיעלם, מה יקרה אם היא תמות, מה יקרה אם היא תיכחד, היא כולה בבהלה. כל מה שמניע אותה זה פחד, כן? וכשהיא מתוסכלת, היא נהפכת להיות מאוד אגרסיבית, כי היא רוצה את הדברים כמו שהיא רוצה, והיא לרוב רוצה את מה שאין ולא רוצה את מה שיש, אז היא מונעת על ידי קונפליקט. וכל מה שהיא מחפשת, באמת, זה לנוח בתוך עצמי, בתוך מי שאני. זה מה שהיא רוצה. היא רוצה לנוח, הרי. למה אנשים יוצאים לחופשה? הם רוצים לנוח. למה הם עושים כל מיני? הם רוצים רק שקט. אנשים שותים אלכוהול כי הם רוצים שקט. רוצים קצת לאבד שליטה, קצת לצאת מהפטפטת שיש להם בראש, או מהשנים, או כל מיני, או סמים, כל מיני, או ריגושים, או שוקולדים, או טלוויזיה, או מחשב, לא משנה מה. הם רוצים קצת שקט מהמחשבות. אז מה המחשבה בעצם מחפשת? היא מחפשת את השקט. מי השקט בעצם? זה אני. אני השקט. אז דברו למחשבה כישות שהיא לא אתם. דברו אליה כילדה. כן? אתם לא מתבלבלים עם הילדה. לא יודע. אולי כן. רק אני לא חושב שאתם מתבלבלים עם בן זוג או ילד כאילו זה היה אתם. נכון? לפחות כשהם גדלים, ההורים לא אומרים הילד הוא אני. הם רואים שהילד היא ישות בפני עצמה וזה לא אני. מאמינים שהוא שלי, רק זה לפחות לא אני, נכון? תתייחסו למחשבה כילד. תראו אותו כישות דמיונית, רק זה לא אתם. יכולים להבין את ההגבלה הזאת? החבר הדמיוני שלי. כן, החבר. למחשבה או לתודעה? תודעה זה רק רצף של מחשבות. כשאין מחשבה, אין תודעה. כשמחשבה אחת מופיעה, אפשר להגיד שזה מחשבה. ברגע שעוד אחת ועוד אחת ועוד אחת ועוד אחת, ברגע שנהפך להיות רצף, אנחנו קוראים לזה תודעה. שמתי חוקרים אותה בצורה של המחשבה הזו זה אני, מי אני בלי המחשבה, או את השאלה האם זה האמת. האם זה אמת? אפשר לגשת למחשבה בכל מיני צורות. היום התחלנו להתמקד זיכרון, זה אני. בלי זיכרון, מי אני? עכשיו נניח עולה בי רגש. אוקיי. רגש זה אני. בלי הרגש, מי אני? ולפני שהיה רגש, מי אני? וכשהרגש נגמר, מי אני? אז אני רגש? כי כשהוא איננו, מי אני? אם הייתי רגש, אז הייתי רגש, הייתי מופיע כשהרגש היה מופיע, והייתי נעלם כשהרגש נעלם. רק זה לא החוויה של אף אחד. רגש מופיע, רגש נעלם, והם קיימים. הם קיימים, הם נמצאים, הם נוכחים. אבל הרגש הוא כתוצאה ממחשבה. נכון. אז למה, כאילו, מתי לחקור את הרגש ומתי לחקור את המחשבה שגרמה על הרגש? לא לחקור רגש בכלל. לחקור את המחשבות על הרגש, כי רגש זה תחושה ומקטלגים אותה במחשבה רק. אז אתה אומר, הרגש הזה זה אני, מי אני בלי הרגש, זה לא נקרא לחקור את הרגש? לא. זה לחקור את המחשבה? כי הרגש לא אומר שום דבר, נכון? התחושה. המחשבה אומרת, זה רגש, כמו זה כאב ראש, כמו זה נעים, כמו זה כואב, לא משנה מה היא אומרת, ואחרי זה היא
בעצם ברגע שהיא מקטלגת את זה, יש תחושה, ואז היא בתגובה לתחושה. כי אם לענבל לא היה מחשבה כאב ראש, לא היה לה תחושה, ולא היה לה את התגובתיות של הפחד לתחושה. מבינה את זה? כי אם תגשי לכאב ראש בצורה יש לי כאב ראש, מי אני בלי המחשבה הזאת? ועכשיו, אני מפחדת, מי אני בלי המחשבה הזאת? תנקי כל מחשבה שתופיע לך סביב זה ותשאלי מי אני בלי המחשבה הזאת, מי אני בלי המחשבה הזאת, מי אני בלי המחשבה הזאת, ותמשיכי לשאול מי אני בלי המחשבה הזאת כמה שנדרש. באיזה שלב שיעלה המחשבה כואב לי, שאלי מי אני בלי המחשבה הזאת, זה לא יוכל להתפתח את זה. לא, את לא מאפשרת לסרט להתחיל. בגלל זה שאני לא יכולה להתפתח את זה. בלי כאב ראש, כי אם נגמרו המחשבות, היה זה שקט ושדווה. נכון. זה ניקה את כל ה... לא ניקה זה. זה מי שאני באמת. ברגע ש... רק מה שקרה, נפל למצב של עילפון, חוסר מודעות, כל הצרור של האמונות סביב זה מחכה. זה כמו לקחת כמול. לקחת איזה כדור להרגיע את המצב. זה לא טיפל בעניין, לא טיפל בו. זה מחכה, זה כמו צל, מחכה שם, מחכה בפינה. בזוזי, יצא. עכשיו, את רוצה שזה יצא, כי זה עוד פעם הילד הקטן שנבהל, סביב התחושה שהוא מקטלג, כטוב או רע. תאפשרי לו להיבהל, ועכשיו תשאלי, מי אני בלי המחשבה הזאת? מי אותו ילד בלי הרעיון הזה? וכשאין המחשבה, מי אני? אז בואו נשב רגע, נעצור להם, ו... הרגע.